אנחנו אוטוסקופי, אני עמיתי, נגן גיטרה ושר. אני דן, מתופף, לא שר. יובל קלידן. אני אורי, נגן בס ושר קצת. יובל לא ציין אבל הוא שר. שר, מדי פעם. בהרכב הנוכחי, אנחנו מנגנים כבר שנה וחצי. מה שמחבר אותנו... וואו, רק אני עונה, דיברנו על זה. מה שבעצם מחבר בינינו זה שאנחנו חברים נורא טובים, גם מעבר למוזיקה, למרות שהכרנו דרך המוזיקה, דרך הלהקה, כבר נהיינו באמת חברים טובים. יש בינינו כימיה טובה, גם הטעם המוזיקלי שלנו, יש לו הרבה נקודות חפיפה, וזה נורא מקל עלינו, גם להסתדר וגם לעבוד, ולהתמודד עם כל מיני קשיים שיש בטח להרבה להקות. עכשיו אנחנו עובדים בעצם על הופעת השקה, על רפרטואר להופעה שלמה, וגם אנחנו עובדים על כמה שירים חדשים. אפשר לשמוע ולראות אותנו גם ביוטיוב וגם בפייסבוק, וגם הולכות לצאת כמה הקלטות חדשות בקרוב, חמות מהתנור, והופעות בכל רחבי המדינה. אז stay tuned. It's right for you.
לב.